אפשר להתייחס לאקוויזישן כאל נקודה שאנחנו מעוניינים להסתכל עליה. למשל, איפה הטייס משנה מסתכל. סוגי אקוויזישן, יש לנו מספר סוגים, ביניהם פיקסט, מיושר לאף המסוק, PHS, לאן הטייס מסתכל, התצוגה שלו מסתכלת, GHS, לאן הטייס משנה מסתכל, וכן הלאה. סימונים, אפשר לראות בצד ימין למטה סוג האקוויזישן שבחרנו, פיקסט. למטה בפילד אוף ריגארד אפשר לראות נקודה, זה איפה האקוויזישן נמצא ביחס לפילד אוף ויו, הקופסה הזאת. אז אם נשים את הקופסה באמצע אפשר לראות את הצלב, שזה בעצם הכיוון של האקוויזישן. בנוסף על ה-line of sight, על הצלב הלא מקווקו, אפשר לראות נקודות שמסמנות כיוון האקוויזישן. כרגע האקוויזישן מימין אלינו, כרגע הוא משמאל אלינו, כרגע הוא מתחתנו, כן, כרגע הוא מעלינו. איך נשנה אקוויזישן? נפתח מסך, למשל מסך TAD, TSD, נחץ על ACQ, כרגע אנחנו בפיקסט, נבחר GHS, הקסדה של הטייס המשנה. נוכל לראות, הטייס משנה גם מסתכל קדימה לאף המסוק. נחליף שוב אקוויזישן, הפעם במסך וופן, לטאד, ל-TGP, ונוכל לראות שה-TGP מסתכל שמאלה מאף המסוק. יש לנו גם TRN, זה בעצם סימון שהטייס או טייס המשנה עושים. בואו נעשה סימון, נלחץ CAQ, Cursor Acquisition, נלחץ Cursor Enter, ושימו לב, Acquisition השתנה ל-TRN, אפשר לראות גם בתצוגה TRN, וזאת הנקודה שסימנו במפה. Tats כבר הראינו, בואו נעשה Acquisition, יש לנו Acquisition של נונצדיק, Hazard, Control Measurement זה הכחול, וTarget זה T. זה שנעשה את זה בצד, אנחנו נראה את זה. בואו נשנה Acquisition ל-Waypoint, נחץ על Acquisition, ACQ, נחץ על ה-0-0 הכחול, נבחר Waypoint and Hazard, Waypoint 1, אפשר לראות Acquisition השתנה ל-Waypoint 1, וכמובן למטה רשום waypoint 1, ונסתכל, נסתובב, והנה waypoint 1. Hazard, H, נחץ על, אפשר גם לחוץ על קורד, נחפש H, הנה H, הנה, והאקוויזישן הוא H08, נסתובב ונראה שהאקוויזישן נמצא שם. Control Measurement זה ב-C, אותו דבר, נחץ על Cord, Control Measurement, C51, והאקוויזישן נשנה ל-C51, והאקוויזישן נמצא שם. Seeker זה לאן הטיל מסתכל, לאן, איפה הלזירה נמצאת בעצם. מעין body lazing כזה. RFI זה אנטנה שמשדרת, לאיפה היא משדרת, כמו הכיוון שטיל מכה מקבל, טיל נגד קרינה. FCR זה לאן ה-FCR מסתכל. בואו נראה את זה בתצוגה של הטייס משנה. נלחץ סלייב, נוכל לראות שיוצר לנו אקוויזישן, מראה לנו את האקוויזישן. נשנה acquisition ל... נגיד ל-waypoint, cord, T55, acquisition, ונוכל לראות city slave, ונוכל לראות צד ימין acquisition. אם ה-site select הוא tad, אני עושה slave, לוחץ על slave, זה אמור לקפוץ לנקודה של acquisition ולסמן לנו על התצוגה.
שהצלב מקווקו הוא בדיוק איפה שהטאץ. נגיד אני רוצה לעקוב אחרי טייס, איפה הוא מסתכל, נעשה PHS וסלב, בעצם הטייס מסתכל קצת למטה.